סוכה דפטס ואו, ואומרת המשנה, תקרו שאין עולהו מעזיבו. כמו שכבר הזכרנו בשיעור הקודם, בתקרות שלהם היו מכרים עם נסרים רחבים, ובדרך כלל בנסרים שיש בהם רוחב הרבו, אז סתם תקרו מדובר בנסרים שיש בהם רוחב הרבו, תפוחים, ועל זה הניחו טיט טיח. אז אם עדיין לא הניחו את הטיט, אז לכאורה אפשר להשתמש בזה לסוכה, אז עכשיו נראה מה הוא צריך לעשות כדי שיוכל לשבת שם בסוכות. אז למעשה כמו שנראה יש כאן שתי בעיות שיכולות להיווצר. קודם כל האם הנסרים בכלל כשרים לסיכוך? בעיה שנייה שיכולה להיות אפילו שהנסרים כשרים לסיכוך אבל כיוון שהוא בנה את הנסרים לשם בית ולא לשם סוכה לא לשם צל אפילו שעכשיו הוא מחליט שזה יהיה לשם צל יש פסול של התעס ולא מנוע עשוי. אז כיצד הוא מכשיר את הסוכה? רבי יהודו היינו אומר נחלקו בזה בשם בסילל, מה הוא צריך לעשות? בשם היו אומרים וכאן מבינים שהם מתכוונים לומר שצריך לעשות שתי פעולות, פעולה ראשונה מפקפיק, דהיינו הוא סותר את הקורות, אם הן תקועות במסמרים אז הוא מפרק את המסמרים, ומנענע אחד אחד לשם צי, לשם סוכר לפי בשמאי. ועוד דבר ונויטל אחס מבינתיים. הוא משאיר נסר ומוריד נסר, משאיר נסר ומוריד נסר, וברווחים הוא מניח סכך כשר. ונראה בגימור למה הוא צריך לעשות את שתי הפעולות, והאם באמת צריך לעשות את שתי הפעולות. לא אומרים מספיק אחד מהשניים. למה? אומר רש"י, דהיינו לפי שיטס רב, עוד נראה בגמורה איך שמו לפרש את המשנה, שלמד בשיעור הקודם שרב אומר בדעס רב יהודה, שאפילו נסורים שיש בהם רוחב הרבות, פוחים, כשרים לסיכוך, ממילא אומרים בסילל, הנסרים כשרים לסיכוך. מה החיסרון שיש בהם? שהוא לא בנה אותם לשם ציילל, אלא לשם בית. עכשיו הוא מחליט לשם ציילל, זה טס אבל בנוסוי. אז כדי לפתור את זה, צריך לעשות אחד משתי הפעולות. או מפקפק כשהוא מנענע אחד אחד מהנסרים לשם צל, לא צריך בכלל להניח פה כאן סכך כשר כי זה נהפך לסכך כשר, או אינו ייתן לחץ בין או שהוא עושה פעולה אחרת, הוא מוציא מכל, מבין כל שתי נסרים מוציא נסר אחד, ושם מניח סכך כשר, זה גם פעולה שהופכת את הסוכה לכשרה. רמי יורי מר, לא. הוא הולך לשיטתו שלא מסככים בנסרים, ממילא אומר, פיקפוק לא יעזור כאן, כי הנסרים פסולים לסיכוך יש רק את האופציה השנייה, נויטל אחס מבינתיים, והנה מפקפק, הוא מוציא מבין כל שתי נסרים נסר אחד, ושם הוא שם סכך כשר. אז בעשה רש"י מביא, כמו שכבר הוא הזכיר גם בדף הקודם, שבדף י"ז אומרים, שלפי שמואל, שהוא סובר שסכך פסול באמצע סוכה, אם הוא לכל אורך הסוכה, ברגע שיש בו הרבה עוד פוחים הוא פוסל את כל הסוכה, אז מה יעזור שהוא מוציא יחסית בינתיים, אבל למעשה יש כאן בין כל שתי סככים כשרים, יש נסר שהוא שכך פוסל, נסר רבות פוכים לפי רמי הוא שכך פוסל. אז הגימור אלה אלון תעמיד זה באופן שהוא מתחיל מצד זה, הכל הסוכה הם בה אלא שמונה אמות, ואז הוא מתחיל מצד אחד והוא מוציא, משאיר נסר, מוציא נסר ושם שכך, וכך הוא מתחיל משני הצדדים ביחד כמו שנראה שם בדף י"ז, וכך יוצא לפי החשבון שבאמצע יש לו שתי פסלים סמוכים זה לזה, פסל הכוונה לסכך כשר, פסולת גורם ויקב. ואז יש לו באמצע שיעור של סוכה, דהיינו שמויינו טפוחים זה יותר מהשיעור של הסוכה, כי שיבו טפוחים זה השיעור של הסוכה. ובצדדים נכון שיש סכך פסול בין כל פסל בפסל, אבל זה פחות מארבעה מאות, אומרים דויפן אקומו, אז אמצע סוכה כשר. או לפי רב שאומר לאלון שסכך פסול גם באמצע סוכה פוסל רק בארבע מאות, אז ודאי טוב. כי אין לי כאן ארבע אמות רצופות, כי הרי בין כל נסר לנסר הוא מוציא ושם שם סכך כשר, לכן תחת הסכך הכשר הסוכה כשרה. מברר אותה עכשיו הגימורי. ביש לי מבי סידל טעמאיו, משום תעשה ולא ימינו עשוי. אין סוברים הנסרים כשרים לסיכוך כמו שהסברנו. אלא מאי, בנו את זה לבית ולא לסוכה. גזירס תיקרו הם לא סוברים. כי אפשר לסקר בנסרים לדעס רב יהודה. אז אם מפקפק עוביד לי מייסה לשם צל, אינו יתל יחסים בינתיים עובד בו במאייסי. אלא בישמאי מי, מי הוא שהם הצריכו את שתי הפעולות. אם אישום תעשה ולא ימינו עשו, אם הם סברו כמו בסילה שאפשר לסקר בנסורים, וכל הפסול הוא רק משום תעשה ולא ימינו עשוי, וכל דסאגי, מספיק אחד משתי הפעולות. אם אישום גזיירס תיקרו שנסורים שיש בהם דלת פוחים הם פסולים, משום גזיירס תיקרו, בנויטל יחסים בינתיים סאגי, כמו שרם מאיר אומר, למה צריך גם לפקפק את הסכך הנותר, את הסכך עונה הגימור אלה אוי לא אילו, משום גזי רסטיקו. הם סוברים שנסורים שיש בהם דלת פוחים פסולים לסיכוך משום גזי רסטיקו. ואוכי כה אמרי, אף על פי שמפקפק, אי נו ייתן לחסים ביתיים אין, אי לאי לאי כמו שרמאיר אמר. דהיינו, המפקפק לא אוהיל. מה שהם אומרים מפקפק, הכוונה מפקפק, זה לא מספיק לך. נוי ייתן לחסים ביתיים יהיה כשר, ואם לא זה לא יהיה כשר. שואל את הגימור האם כך יוצא, שרמאיר אומר בדיוק מה שבשם הם אומרים. יהו חיים מספר רמייר ראינו את הלחסים ביתיים אבל הוא יפקפק. רמי יראינו בי הוא סובר כמו בי לא כמו בי הוא נהג עם אורחוק הוא הוא בא והוא חולק על רב יהודה. לא בי שמאי בי בדוב הזה? גם בי סוברים כמו בי שהפעולה היחידה שיכולה להכשיר את הסוכה זה רק על ידי נטיל על סכסים ביתיים כמו שהסברנו מקודם. שואלת את מה מייקום אשמלון? מה הטנא שמשנתנו משמיע לנו דבר חדש עדיין לא שמענו? דרמייר איסלג זיר והוא לגבו בו חודזים למשנה הקודמת, דתנן מסככים בנסורים דיברים רבי יהודה ורמי רויסו. ורב הרי פירש שמדובר בנסורים שיש בהם ד' פוחים אז הוא בדיוק המחלוקה, אז גם המשנתנו. או מר ברב אמר רבי יחנון רישא בנסורים משופינסקינא. באמת, לא כמו שפירשנו עד כעת, המשנה הקודמת אינה עוסקת בנסרים שיש בהם רוחב ד', היא עוסקת בנסרים שיש בהם פחות מרוחב ד', שבהם אין גזירס תיקרו. אלו מאי? מדובר שהם משופים, הם רואים לתשמיש, החליקו אותם, הם קוראות חלקות, ואז נחלקו רבי יהודה ורב מאיר, האם עשו גזיר, משום גזירה, סקיילים נהגו בו. רבי יהודה סובר לא גזרו עליהם, הם לא כלים שמקבלים טומק, כזה פשוט הכלי אז אפשר לסקר בהם. רב מאיר סובר, כיוון ששיפו אותם, הם נראים כמו כלים, הם ראויים לתשמיש, גזרו שלא לסקר בהם. אפילו שהם הם רוחב ד' פוח, הם שלושה ארבעים גזירה סקיילה, גזירה חדשה. שואלת הגימ דה למדנו לפני כמה דפים. שיחכו בחיצי זכורים, דהיינו, משופים, הם עשויים לחץ. אלו מאי, אין להם כלי קיבול, אז הם לא מקבלים טומי. קשיירו, רק בנקבות שיש להם כלי קיבול פסולו. מה רואים ולא אגוזר זכורים או טונקייבס, אוכנם ניגזון אסורים ושופינות או קיינים. מסבירים המפורשים, הרי אם זו גזירה שרמייר סבר, אז הלוחק כרמייר בגזירו יסוב, אז איך ייתכן שהרב יחלוק על זה? אלו על קורחו, אחרי שפליגה ב� וסייפה פליגה בזירס תיקרו, שתי המחלוקות בשתי המשניות אותה מחלוקת. האם אפשר לסקר מנסורים שיש בהם רוחב ד' או שגזרו גזירס תיקרו? נמכר ויפליגו בתרטזינה, לא מולי. למה צריך לחלוק פעמיים? עונה הגימורה, סייפה רב יהודה דה קורמא לרמאיר, משנתנו היא המשך של המשנה הקודמת. המשנה הקודמת אמר רמאיר שלא מסקרים בנסורים. אומר לו רב יהודה במשנתנו, אמייקו אסרס בנסורים משום גזירס תיקרו, אייס וורי. שמעת שיש כזו סברה, אבל זו סברה של בי שמאי. לבי שמאי יהודי איסלו, כמו שנחלקו לעניין תיקו שאין אלא מעזיבו. ובי לא יגזרי. אז מה ששמעת שיש כזו גזירה זה רק לדאז בי שמאי? אז למה אתה גוזר הלכה למייסה? הלכה כבי סילל? ואומר לרמר במשנתנו, לא. לא ינחלקו בי שמאי ובי סילל בדוב הזה, אלא לכול עמי יש גזירה סתיקו. שואלת הגימור, או ניחי, כל מה שהסברנו עד כרת, מתאים לרב. דה אומר בדף הקודם מחלוקס של רבי מאיר ורבי יהודה בגזירה סתיקרו בשיש בו אין ארבו. ורבי מאיר איס לגזירה סתיקרו ורבי יהודה לס לגזירה סתיקרו. אז אפשר להבין את משנתנו כמו שפירשנו כעת. אלו לשבואל דה אומר שהמחלוקת במשנה הקודמת בשאין בו אין ארבו מחלוקס. אבל יש בו אין ארבו דבר רק בפסולו כי אז גם רבי יהודה מודה שיש גזירה סתיקרו. סייפה במאי פליגה. כי תיקרו בהכרח מדובר בתקרה שעשויה מנסרים שיש ברוחב ד אם כך, מה המחלוקת למשנתנו לדעס שמואל? עונה הגימור לדעס שמואל המחלוקת למשנתנו בביטולי תיקרו קומיפליגה. דהיינו, אם אדם ייקח ויסכך עם נסרים שיש בהם רוחב ד', לכו לאל מהסוכה פסולה. משום ירס תיקרו, אדם יאמר, מה אני צריך לשבת בסוכה? אני לא יכול לשבת בבית, כי זה אותם נסרים. והוא לא תופס שבבית זה עשוי לשם בית, בסוכה זה בנו לשם סוכה. אבל כאן מדובר, שהוא באמת הוא בנה כאן תקרה לבית. ואז מגיע סוכות, הוא אומר, אני רוצה לשבת כאן, אז רואים שהוא יודע את ההלכה שהוא צריך לתקן, והוא בא והוא רוצה לתקן. הוא בא, הוא מפקפק, הוא נותן אחד ממניים, אז רואים שהוא יודע מה ההלכה הזו של תא הסבל ולמונוסו, והוא בא לתקן זאת, הוא בא לבטל את התקרה. בזה נחלקו שוב רבי יהודה ורב מיון, מר סובה בוט לבוכה, ומר סובה בוכה לבוט לו, דהיינו רבי יהודה סובר שבשמוע ובסילם נחלקו, האם אדם זה שבא לנענע, תקרה שהוא עשה לשם תקרה והוא בא עכשיו לתקן אותה משומתה סלומינו עוסוי האם גזרו עליו גזיר הסתיקו שבשם הסוברים שגזרו ולא מספיק שנענע צריך אחד סוברים לא לאדם זה שהוא עכשיו בא לנענע תקרה שהוא בנה לשם תקרה והוא יודע מה לחש לא גזרו עליו גזיר הוא ביטל כאן את התקרה ולכן מספיק שיעשה אחד משניהם או שיפקפק או שיטול אחד מבינתיים לא רב מאיר בא ואומר לו הנה חלקו בשמרי ביסילה זה לדעת שניהם, כשם שאי אפשר לסכך בנסרים שיש בהם רוחב דל משום גזיר אסטיקו, גם אם התקרה מקורה והוא בא לתקן זאת, לא מספיק שהוא יפקפק, אלא צריך ליטול אחד עם ממניים, וכמו שביארנו, אז, אז למה סוכה כשרה כשנוטל אחד ממניים. אומרת המשנה, המקרא סוכו סוהי בשיפודין, אוי ברוך הוא יסמי אז קודם כל לא כתוב מסכך, אלא מקרא. אומר רש"י, הוא שם קורות, כמו שאנחנו עושים, שעושים קורות על הסוכה ועל הקורות שמים את הסכך. אז לקורות הוא השתמש בדברים שפסולים לסיכוך. דהיינו בשיפודים, שיפודים הם מברזל, הם מקבלים טומה, בכלל לא גידולי קרקע. אוי ברוך אי סמיתא, רוס המיתו זה מעץ, אבל זה הקורות של המסגרת של המיטה, ומיטה מקבלת טומה, מנראה בגימורה, הרערוכות לכאורה זה שברי כאלה, מנראה בגימורה, אז הם פסולים לסיכוך, ממילא תלוי. אם יש רווח ביניהם כבויסום, אם הוא הניח רווח שפוד, רווח שפוד רווח, והרווח בין השיפודים הוא באותו רוחב של השיפודים, ושם הוא שם סכך כשר, קשיירו. אבל אם הרווח הוא פחות, אז יש כאן יותר סכך פסול, מהסוכה הפסולה. ונראה בגמורה עוד. עוד הלכה שכבר הזכרנו כמה פעמים, החוי טד בגודל יש לו גדיש של תבן או של תבואה, שכמו שלמדנו, שכשר אם יש כאן רוב פסולת, והוא לא הגדיש עוד לשם צל, כבר עשה גדיש. מעכשיו אין כאן סוכה בכלל. והוא בא והוא חוטט באמצע, מוציא את האמצע ואז נהיה כאן חלל של סוכה, גובה עשור עוד פוחים ורוחב של זין על זין, לאסס לסוכה, אינו סוכה כי זה פסול משום תעשה ולא ימינו עושוי, כי הוא לא עשה פעולה בסכך אלא פעולה חיצונית בחלל הסוכה. שואל את הגימור, מה ראינו בריישה? שאם יש רבר בין השיפודים ברוחב השיפודים, דהיינו, יש לי כאן חצי סוכה עם סכך פסול וחצי סוכה עם סכך כשר, הסוכה כשרה, לימא <אז> תהבי טיוב תדרבו <אז> דמרי דבי ישועה, האם משנ והגימור האחרונים באמת מתקשים בזה משווה לנידון הסוכה נידון של מחיצה באמת הדמיון קשה אבל ככה גימור המשווה. הם נחלקו לים מחיצה אדם אה, עושה גדר סביב מקום והוא רוצה להפוך אותו לרשוס היוכית בשבת. המחיצה הזו בנה אותה כך למשל הוא לקח פס של ג' תפוחים עשה רבר ג' תפוחים פס ג' תפוחים רבר ג' תפוחים כך הוא עשה את כל המסביב. רווח שג' תפוחים, אי אפשר לומר לא לו עבוד, כאילו סתום. ומה נהיה כאן? יש כאן פורץ כאוימד. יש כאן את השטח הפרוץ שאין בו מחיצה, והשטח שיש בו מחיצה עומד, הם בדיוק חצי חצי. פורץ כאוימד. עימד. אז פופו מוטר, הוא נהפך לרשוס היוחיד, ורבוני ברד אבישוע אמר אוסו, צריך שיהיה אוימד ברובה לפורץ. במשנתנו רואים שפורץ כאוימד, עימד דהיינו סכך כשר, כסכך פסול באותה מידה, זה כשר. עונה הגימור, הומה לא חרבו נה ברדרה בישועה, מייקה מויסון בנכנס ויועצה. דהיינו, אין רווח בין השיפודים רק ברוחב השיפוד, אלא רווח כזה שאם יכניס כאן שיפוד יכול להיכנס ולצאת, דהיינו קצת יותר מהרוחב של השיפוד. ממילא יש כאן יותר סכך כשר, מאשר סכך פסול. שואלת הגימור אבו, אפשר לצמצם? הגימור הבינה שכשהוא אמר בנכנס ויועצה הוא מתכוון לומר שברגע שכתוב במשנה שיש רווח כמויסון, אז כמויסון ודאי צריך להיות בנכנס ויועצק, אי אפשר לצמצם לעשות בדיוק את אותו רוחב. לכן הגימור שואלת, מי אמר? אולי הוא כן צמצם, ובכל זאת המשנה אומרת שכאשר? אומר הבאה במעדיף לא התכוונו לומר שהמשנה בהכרח מדברת באופן זה. אלא צריך לפרש, שמה שהמשנה אמרה כמויסון, אין הכוונה בדיוק כמויסון, אלא במעדיף, הוא נתן קצת עודף. הרווח בין שפוד לשפוד, הוא קצת יותר רחב מהשיפוד, ואז יוצא שיש כאן יותר סכך כשר ומסכ רוב האומה, אפילו תאמה בשיין מעדיף, הרווחים בדיוק ברוחב השיפודים. אלא מאי? אם היו ניסודים השיפודים שסי לאורך, לא יסתם את השכך הכשר ערב לרוחב. או אם היו נתונים ערב, לא יסתם שסי. ואז הוא בהכרח צריך לשים שכך כשר באורך קצת יותר גדול. למה? כי אם לא זה ייפול, זה צריך להסמך בקשתת זדים על השיפודים. ואז יש לי כאן בכל אופן יותר שכך כשר, מאשר שכך פסול. מה למד במשנה? אוי ברוך אוי סמיתו. אז רואים שארוך אוי סמיתו, אפילו שהם רק שבר כלי, זה כבר לא מיטה שלמה, עדיין אסור לסקר בהם. לימה מסייע לילרבה מבר תביומי. דהום מהרבייה מבר תביומי. שיחר חול תעסוקה בבלוי קהילים. וכמו שהגימור תפרש בדף הבא, הכוונה למטלניות, דהיינו שנחתך מבגד, מטלנית, חתיכת בד, שהם בה שלוש על שלוש אצבעות, שזה לא מקבל טומא, בכל זאת פסולו. למה? בגלל שזה הגיע מבגד שלם שהוא קיבל טומה, בגלל שזה הגיע מכלי, גזרו חכמים לא לסקר בזה. אז לכאורה משנתנו מפורש כמותו, שגם המיטה, הרוחות המיטה, הקרשים של מסגרת המיטה, אפילו שהמיטה כבר התפרקה, וזה כבר לא מקבל טומה כי זה שבר כלי, כיוון שזה הגיע מכלי, אסור לסקר בזה מדרע בו נון. נוחה הגימור או לא. ייתכן שמשתתם מדברת באופן שהרוחות המיטה עדיין מקבלות טומה. כיצד? כדי או מר או מר על משנה אחרת כמו שהגמירות תביא עוד מעט, שמדובר בארוחו ושתי קרעיים, בקצורו ושתי קרעיים, או כנע ממשנתנו מדובר בארוחו ושתי קרעיים, בקצורו ושתי קרעיים. דהיינו כך, מסגרת המיטה בנויה מארבע רגליים, דהיינו קרעיים, ועל ארבע רגליים מעמידים מסגרת שבתוך המסגרת עושים חבלים ועליה מניחים את המזרון. המסגרת הזו בנויה משתי ארוחות, דהיינו שתי הקורות בצד שהן ארוכות, ושתי קצרות. בראש המיטה, מרגלות המיטה, יש חורים בארוכות שדוחפים אותם לזה, וזה מייצר את המסגרת. אז רב חונון אמר, שארוחו הוא שתי קריים, יש לי את הקרש הצדדי, שיש לו עדיין שתי רגליים, זה עדיין מקבל טומא. או אם יש לי את הקרש הרש, שבשתי, שבשתי, במרגלות המיטה, בראש המיטה הקצרה, שיש לזה עדיין שתי קריים, שתי רגליים, זה עדיין מקבל טומא. למה? עוד מעט נראה. ממילא אז גם במשתתנו ייתכן שמדובר בארוחוי סמיתו שעדיין יש להם שתי קריים ואז הם עדיין מקבלים טומא ולכן הם פסולות לסיכוך אין מכאן ראייה לדינו של רבה מעיבר טוב עכשיו הגימורה מבררת איך היית מדר אבחונונו רבי. ההודת נא. למד במשנה מיתו מטמא סחבילו ומטהר סחבילו דבר רב לזר. רב לזר סובר כדי שהמיתו תקבל טומא היא צריכה להיות שלמה המסגרת צריכה להיות שלמה אם היא התפרקה המסגרת היא כבר לא מקבלת טומא מצד שני הוא גם סובר שאם המיתו נטמעה ואחר כך הוא מפרק אותה, אין לו אפשרות להכניס את כולה לתוך המיקווה, המיקווה קטן, אז מפרק את זה, הוא טובל את הקריים מפני עצמם, את הרוחוס מפני עצמם, היא לא מתארת, צריכים לטבול את המיתה בשלמותה. והחכמים אומרים, מיתה מסיבורים ומתאר אסיבורים. אז את החלק שמתאר אסיבורים, זה פשוט, כן סוברים, כלי שנטמע אפשר לפרק אותו ולטבול כל חלק בפני עצמו. אבל מה הכוונה מיתה מסיבורים? למה באמת היא מקבלת טומאיבור הרי זה כבר שבר כלי, מייניו, באיזה אופן מדובר, כשהרחובים אומרים, שמטעם הסבורים. או מר אבכונו נאמר רבי, ערוכו שתי קוריים, או קצור קצרו שתי קוריים. למה זה עדיין נחשב לכלי? אז קודם כל צריך להקדים שטויסטס אומרים, שוודאי שמדובר כאן באופן שזה שייך לאדם אחד כל המסגרת, והוא הולך לבנות את זה בחזרה מסתומה אלא מאי, כעת זה מפורק. אז אם זה לא היה, היה, היה ראוי לשום שימוש, אז זה שבר כלי. אבל כיוון שזה ראוי לאיזשהו שימוש, כמו שגמור מי תבאר, ממילא עדיין יש איזה שם כלי לקבל תומי. למה איך זה? למה זה ראוי? ארוך או שתי קוריים או קצור או שתי קוריים? למסמכינו אגודה. להקריב את זה צמוד לכותל. ולמי או לשבת על זה, זה נראה מראשי שהוא לא גורס את שתי המילים האלו. ומיש דה אשתה. מסביר ראשי כך, בתוספת הסבר של המפורש עם המאירי ועוד. דהיינו, הוא לוקח למשל את הארוחו ושתי קוריים. והוא הולך ליד קיר, הוא מרחיק את ארוחו שתי קריים ברוחב של מסגרת מיטה, ואז יש לו הרי חצי מהמיטה, מה הוא צריך? הוא צריך שיהיה לו את הארוחו הנגדית בשתי קצורס, ארוחו הנגדית אין לו, אבל הוא יכול לקחת כל שתי עצים ולדחוף אותם בחורים שיש בארוחו, וגם בקיר שלהם, בדרך כלל היה להם חורים בקיר, לדחוף את זה בצד השני בקיר, ואז לשים על זה חבלים ולשכב על זה. ממילא, וכמו שהזכרנו מכל מה שטייס אומרים, הרי הערוכה הזו הולכת להתחבר בסוף חזרה למיטה שלה. אז גם כעת, כיוון שהיא רואה לאיזשהו שימוש, אפשר להתקין אותה לאיזשהו שימוש, ממילא זה עדיין מקבל טומא. אז שוב, ייתכן שמשנתנו מדברת גם בכזה אופן, ולכן אין ראייה ממשנתנו ששברי כלים פסולים לסיכוך. עד כאן דף תזבוב.